תביא בובה. תביא בובה. פופי. פופי. תביא בובה. תביא. תביא. יופי, טובה פופי. טובה. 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 לכי תביא. אני גם היינו פעם סוף חודש שם, וזה פעם שם, לא, זה טוב, אז הוא לא חנון כזה, אין משהו חנון בשירה שלו, אבל הוא מסתכל את זה בצורה מביאים לבשורה, יש לו כל כזה שם, מצוינת, וגם מתחיל מעויית, אז לא בשיר אפילו קטן, וכבל לא להחזיר הפסקה. מה שתהיה התשובה היום, הוא מנסה הרבה שמילה. יש פה משהו בחוצפת, גברי כזה, כל שלא נשמע, שגבר רגיש. הדבר היחידי שאני שואלת עצמי, באמת הוא יכול לכבוש. למה ואמא שלי מחכים בחוץ, ללכות למה הוא יהיה? הוא יהיה במחזיסטי. זה כאן, מה שעושה לי דבר בלך שהוא יראה כן. האמת הייתי די קורא עד לפני דקה. איך אתה מסתכל בזה? אבל הייתי שלנו ביטל לך. כן, לא ציפית להגיע כל כך רחוק. אתה כאילו... שמע, אני איתך הכי גדול, אבל אתה בחור מקסים. כשאתה פותח את